ברוך אדלר, מוצא שבת פרשת ועירה, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמיימה, מועמדים, מפלגות, 11 מפלגות למועצה על 15 מקומות, 4 ראשי עיר, אילן שוחט, שוקי אוחנה, שלמה חדד ותמיר סבן. תן לנו דיאגנוזה שלך בתור הרבה רזומה, הרבה ניסיון, מה אתה רואה את התחזיות למוצא הבחירות, פעמיים כי טוב, ביום שלישי בערב. כידוע, אני הלכתי דרך ארוכה עם שוקי אוחנה, ולצערי הרגשתי את החובה, חובת האחדות היא זו שגרמה לי לחצות קווים ולעבור לרב שלמה חדד, להתחבר אליו. לי נראה שמאז שעזבתי את מחנהו של שוקי אוחנה, המחנה הזה נחלש מאוד. לא יודע אם בגללי, אבל המחנה נחלש. מה שנכון לעכשיו, שתי המחנות החזקים הם, המובילים הם אילן שוחט ושלמה חדד. אני מאוד מקווה שבאמת, כפי שהתחלתי עם הנושא של האחדות, אני מאוד מקווה שהציבור כולו יתאחד סביב שלמה חדד, כי זו האמת. אסור לנו להמשיך עם הקו הזה שהובלנו, אנו תושבי צפת, הובלנו בחמשת השנים האחרונות, ודבר לא נעשה כאן, ושלא יספרו לנו סיפורים, פקולטה לרפואה, וגם אם יקימו עוד שתי פקולטות לרפואה, זה לא יוסיף ולו שקל אחד לאף אחד מכיסם של אותם מובטלים בעיר צפת, כך שלא זה מה שיעשה את השינוי. אוקיי, אתה יכול לדבר איתנו יותר מספרים? מספרים, אני מאמין ששלמה חדד מוביל. מתוך אחוז הבחירה, כמה היא בצפת? אחוזי הבחירה, אני מאמין ששלמה חדד יביא את ה-39.5%. שזה אומר מתוך סך כמות המצביעים. שזה אומר שהוא מגיע לסיבוב השני מול אילן שוחט, והתוצאות נדע בעוד שבועיים, כשבועיים אחרי הבחירות. מה אתה רואה למועצה? למועצה, מפלגת תף המאוחדת תביא בין 3-4 מנדטים. ש"ס יביאו בין 2-3 מנדטים, מח"ל יביאו בין 1-2, ויקי אלקבץ תכניס את המנדט הבטוח שלה, אולי גם היא תפתיע. זהו. נר זה יד. הנר זה שלמה חדד. כל עוד, שלמה חדד זה לא נר. שלמה חדד זה האחדות, ונר זה אחד התומכים שלו. אני הייתי עם נר לפני 5 שנים, היום אני תומך בכף ותומך בשלמה לרשות העיר. חב"ד כמה שהרבי יגיד. כמה תכניס? באגרות קודש. הרבי אומר, תפתחו באגרות קודש. אוקיי, ברוך אדלר, האיש של צפת ותושביה, כאן מתחת לגשר בשעה 12, מוצא שבת, עם דיאגנוזות ותחזיות היסטוריות לבניין העירייה, שיגמר עידן הפרה החולבת של היונקים, ולא דיברנו על הדבר היחידי, שזה הדבר הגדול. מה אתה אומר על ג' אגודת ישראל, קייניק, אחרי כל הפרשות העסיסיות של 4 שנים האחרונות לגימל צריכים לתת... קהילת ברסלב. לגימל אני צריך לתת רעיון נפרד, אני מבקש אותך. בוא ניכנס לגימל ב...